סיבוב המוקדמות השני, ליגת האלופות, יוצאים לדרך, מכבי חיפה תתקוף את השער שמימין במחצית הראשונה בבולשאיה ספורט. פיטר הדמו בתמונה, לובנו הולך לאחור, הולך את הכדור עכשיו ומשתף בהתקפה הזו את זורורי, ששוב יכול לשחרר ביתה, עושה את זה טוב, לא רע בכלל, הכדור לא מדויק, אבל זה ניסיון שני. לטירספול כדור, זה מגיע טוב, וזה ימשיך טוב, זה ממשיך עם העדיפה של קובל, חזיזה, ניסיון ראשון אמיתי במשחק הזה, דולב חזיזה, מזווית קשה, ניסה, וזה רק כמעט. בעד חזק וטוב, אבל קובל היה במקום, והדחת את הדוחסת על הדשה בשביל לנסות להפקיע. הכדור של קובל, כאילו, לא מצליח להשתלט בין שניים. אפוסטולקיס. חייבני, מעביר את הכדור לשואר פאולו, ושוב אפוסטולקיס, ושוב שואר פאולו, הכדור יצא. משה לא, לובנו, מעביר את הכדור טוב. עכשיו אדמי יכול לשחרר ביתה, מעדיף את זורי, שמוצא את טלל, טלל, מבקיע! 1-0 של שריף טירספול, בהתקפה פנטסטית מבחינת המארחת, וטלל עושה את זה קל. קל מדי. באמת קל מדי התקפה הזאת הייתה. היה איזה דבילות במרכז המגרש, היה יותר מדי שחקנים של שריף שמקבלים את הכדור. אנחנו רואים עכשיו בצד ימין. שאין שחקני קישור שם, שני שחקנים, גם גוני וגם אלי מוחד נמצאים קרוב מדי, ולא היה אף שחקן שיצא אליהם, גם לא בלם. והם מעניינים את הכדור, וטלל עושה פעולה אישית, יוצאת מהכלל, מעביר מימין לשמאל. ופס לא חזק אומנם. נשא פה חזרה להגנה לא טובה ואיטית של מכבי חיפה להגנה, גם שרי לא הספיק לחזור, וגם גוני נאור ואלי מוחמד לא עמדו בכיסוי טוב של מרכז המגרש. שוב שריף, שוב טלל, עכשיו הרבה ביטחון במשחק של שריף, הכדור הזה בחוץ, וואו פאולו. במשחקים ברמה אירופית, אולי היה מצב החצי של איום על השאר. סבא לא במשחק, פירו לא נוגע בכדור. פירו, דין דוד לפי דעתי גם צריך להיות מחשבה של דגו במחצית. ברמים של שריף די מסתדרים עם פירו. אולי גם ג'אבר. גם ג'אבר. אבל לא נראה לי שהוא יעשה שלושה חילופים, מקסימום שניים במחצית, שזה גם מוקדם לעשות שני חילופים במחצית. אנחנו... רגע, עוד מעט נהיה עם זה. בינתיים סבא מפספס הזדמנות גדולה לדיה סבא שלא נכנס למשחק בליגת האלופות. המפסידה בתה היא זו שתפגוש, כנראה זו שתפגוש את המפסידה כאן. אנחנו מקווים שזה יהיה סוג של דרבי בין בתה לשריף, לא רחוקות אחת מן השנייה, אבל הדרך עוד ארוכה כאן, ובינתיים שריף היא זו שמובילה בסיבוב השני של מוקדמות האלופות מול מכבי חיפה. אנחנו 4 דקות להפסקה. עלי מוחמד שולח את הכדור לאחור, מקבל בחזרה סונגרן, גוני נאור משאיר כדור טוב, מוחמד, וזה פיירו, איזה סיבוב! עדיפה של קובל, עדיפת כדוריד של... נסתכל, היה לו זמן אולי לשים את הכדור בפינה, אבל זה היה ממש מדויק לאמצע. עדיין הוא בעל חזק, אבל הצעירה יוצאת מן הכלל של קובל, איזה אינסטינקט. נכון, גם וגם הביתה של פירו הייתה צריכה ללכת טיפה הצידה יותר, זה בפנים, זה ברשת. הוא היה צריך לסיים את זה קצת יותר, לא לבעוט חזק. זה נכון, זה נכון. זה יותר מדויק, כמו שאומרים. אבל גם התגובה, האינסטינקט של השוער היה מצוין. בינתיים המהלך ממשיך, והכדור עולה וננגח החוצה. תשמע, זה היה חיבוק מארץ החיבוקים. מה זה החיבוק הזה? לא בטוח ש... האוסטרי מבקש להפריד כוחות שם בתוך הרחבה. איתמר ניצן דרוך לכדור של טלל, שמעביר אותו למרכז, והנגיחה הולכת החוצה.
רמה טובה של קלאי, חדה מאוד. גם פוגש את ימין הכלל, מסתובב, בועד ברגע שמאל בסיבוב, אבל קובע מי מספיק יוצא מן הכלל, עוצר את השער. ג'אבר, ריקה... דיה סבא, כדור חופשי לעומק, פיירו מנסה להגיע, גם מצליח להגיע, לא מעבר. מה, בעשר הדקות האחרונות? מזיזה. הרבה כוח של שחקני שריף, אלי מוחמד חותך את הכדור בלי בעיה, משחרר את זה לחזיזה, חזיזה, סונגן, אלי מוחמד, שוב, יוצאים קדימה, 27 דקות, זה הרבה זמן, וצריך שער אחד, להעביר את ההכרעה אחרי תיקו כאן, אל המשחק בסמי עופר בעוד שבוע, עכשיו, קורנו, מקפיץ כדור, זה מורחק אל שרי, ושרי בולט, ועדיפה, פליטה של קובל, איש המשחק עד עכשיו. יוצאת מן הכלל נפול הזה כמו קבוצת בת של מכבי חיפה שמכבי חיפה שולח את שחקנים מהנוער לשם והוא חוזר בדלת הראשית לבוגרים של מכבי חיפה. במשחק הקודם דין דוד כבש בנגיעה הראשונה שלו בכדור בדקה הזו. אני מוכן לסגור גם עכשיו שהוא בנגיעה הראשונה. אני בטוח. מכבי חיפה מצד ימין, נתייג, דוד נכנס בדקה 83, הפקיע בדקה 84 מול ביתר ירושלים. כאן נכנס בדקה 82 וסונגן מעביר את הכדור ימינה. חזיזה, עלי מוחמד ברחבה, מוחמד איבד מומנטום, הכדור למרכז אל פיירו, וזה חלש. ופיירו היה יכול גם לבחור באופציה אחרת של הורדת כדור. מזיקה יותר בכדור, הגיע ליותר מצבים, נראית הקבוצה יותר טובה במגרש, וזה לא מתורגם לשערים, זה די מתסכל. אבל עוד לא עמדה תקוותנו, יש עוד הרבה זמן, יש גם גומלין, ובכל זאת, דבו מקווה לשער, דרמטי, בדקה ה-90, רוב התוספת, שון גולדברג, דקה האחרונה מתחילה לפני התוספת עכשיו, הכדור של מוחמד, דל גולדברג, צריך לנק פחות לרוחב, ויותר על התכלס, אין זמן. הכדור של גולדברג, וגולדברג הולך אל רפאלו, ליאור רפאלו, באחד על אחד, עובר טוב על הקו, מעביר כדור למרכז, וזה אל העמוד! איזו הזדמנות! איזו החמצה! דין דוד! ועכשיו המתפרצת בצד השני! זה ויניסיוס שנכנס לרחבה! סק יחד איתו! ויניסיוס! אבל סק עם פעולה גדולה! רגע, האם הייתה נגיעה? פחות משתי דקות, צריך להיזהר מעט קיי, ויניסיוס ברחבה, על קיי, יעביר לו את הכדור, ויניסיוס שם, זה הולך לעמוד, איתמר ניצן, לא יודע איפה הוא נמצא, ויש לו המון מזל. כמעט שער עצמי.